Ma tu sei qua? טוב, אני הולכת. תסבירי לי מה יש אצלך שיותר טוב מאצלי. המיטה שלי יותר נוחה? הולכים אלייך. אומרים שנוח שם. לא היום. אבל גם לא אתמול. נו, באמת, תמיד, מה קורה? את לא רוצה להיות איתי? אני רוצה, ברור שאני רוצה. אז מה הבעיה? אם את רוצה להגיד לי משהו, תגידי, כי אני מרגיש שמשהו לא טוב קורה. מתי חזרת? עכשיו. למה? הדברים האלה שאת דיברת עליהם לפני שנה. זה קורה לי גם. אתה נראה נורא. לפני שנה, בלילה שאני עזבתי, את אמרת שמשהו רודף אותך. שום דבר לא רודף אותי, זה היה סתם. זה לא היה סתם. אני ראיתי אותך. את באמת ראית משהו? לא ראיתי שום דבר. אני סתם דמיינתי דברים. איזה דברים? בבקשה, תגידי לי, כי אני מרגיש שאני מתחיל להשתגע. יון, תעזוב את זה. הייתי בתקופה מבלבלת בחיים שלי. וזה עבר לי כשאתה ברחת. אני לא ברחתי. חשבתי שאת משתגעת. תיזהר שלא חשבו עליך אותו דבר. יש לי סיוטים. ואני מתעוררת בלילה, ולא בא לי שזה יקרה לי איתך. אולי איתי זה לא יקרה לך. פליז. מה אני צריך לעשות כדי להוכיח לך שאני רציני? אני ויתרתי על תפקיד בחול בשבילך. אל תוותר על שום דבר בגללי. יש לי פה משהו הרבה יותר טוב. תני לי לשמור עליו. טוב.